בלידה שלי, כשאמא שלי ילדה אותי, מיד לאחר מכן היא אובחנה עם דיכאון אחרי לידה. ובעצם זה המצב שאני מכירה. לתוך זה נולדתי, ועם זה כל חיי בעצם אני מתמודדת. ההבנה הזו שבעצם אמא שם נעדרת, היא חסרה, היא לא נוכחת ב100%, וזה כאילו נותן איזושהי הרגשה של איזה חתיכה חסרה בפאזל. המון מצבים היו שיש רצון מאוד גדול לעזור, אבל היא לא במקום, אין בדיוק את ההבנה, אין את הסינכרון הזה של אני אתן והיא תקבל, היא לא נמצאת במקומות האלה. אז כן, המון פעמים מצאתי את עצמי במקום של בדידות, בהרגשה מלאה שאני לא נתמכת, אין מי שיסתכל לי בעיניים ויגיד לי, הכל בסדר, כזה. ואני צריכה להיות שם בשביל עצמי. לא הבנתי מה זה להיות במקום של לבקש עזרה. התביישתי, חששתי, המון בושה, המון אשמה. וזה בסדר לבקש עזרה, וזה בסדר לזהות, להכיר את עצמך ולהבין שיש המון עזרה בדרך.